תגיד לי איך השיר הזה אומר, מה הוא אומר בשיר? באמת? ומה הוא אומר בשיר? אני אגיד לך מה הוא אומר תזכיר לי איך השיר הזה הולך? אני רק שיר לך את ההתחלה. טוב. שתגמור לעבוד, תלבש עניבה, ותהיה בסביבה. זה כל מה שאני זוכר. איך שרים את השיר הזה? אתה זוכר איך שרים את השיר הזה? אני זוכר רק את ההתחלה והסוף. איך זה מתחיל? אין לי מה את העשייה, אבל אני שר את הסוף. טוב. אין לי מה את העשייה שכל החברים שלך חזרו. אין לי מה את העשייה, אבל... אז זה גיהנום, וזה גן עדן, עשר שנים אני עובד על זה. זה גיהנום, וזה גן עדן. דלת, ליד, דלת! זה כל מה שאני זוכר. כמה מילים? כמה? יושב על הרמה של כביסה מלוכלכת, שם כמה שעות, ואז אוכל קצת לחם, מחכה למשטרה, והמשטרה לא באה. אנשים עייפים בכביסה מלוכלכת, ואבא שלך קופץ ועופר, מיישן הרבה, והוא כל זמן מדבר. הוא מתערב על כל דבר כמעט עם כל אחד אחד. כל היום צריך לחג חמרה, אימא רע. אבל אף אחד לא רוצה להתערב איתו, כי הוא תמיד מפסיד. שיר המלבי? כן. איך זה הולך השיר הזה, אתה זוכר? מה אתה יכול לשיר? המלבי הראשון? כן. אני זוכר רק כמה מילים. נו. איך זה מתחיל? בקרוב נתפוס מאחד ונבדוק איך זה לעד. שתתעוררי בלילה בזרועות של אף אחד. אני רוצה שאת תכניסי טוב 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 לראש שלך, שקשה לי בלעדייך. ואני אף פעם לא אשכח איך ישבנו מול הים שעות ולא אמרנו כלום. איך הקראנו בכל רעים שרים של אורלי קסטל בלום. איך אכלנו מלבי אצל התוקה בשוק, שבזרנו והפעם לא ספרנו כסף בדיוק. זה כל מה שאני זוכרת.